היי לכולם, כיף שאתם פה, זאת ורד. היום נצייר לנו באקריליק קלה, כשרואים אותה מהגב, בתוך מסגרת של תמונה, אנחנו מציירים בצבעי אקריליק, והמשטח שלי הוא בגודל 24-30, ואני מתחילה, יש לי פה מכחול שקוראים לו פילברט, שהוא מלבני ומעוגל בקצה. יש לי פה צבע צהוב אוקר ולבן, שאני מערבבת אותם ביחד. וממלא את הרקע. אם אתם רוצים לדעת איך להעתיק דמות למשטח, אתם יכולים להסתכל בטבע למטה, יש את הקישור, יש לי שם סרטון שמראה לכם איך לעשות את זה. ואם אתם רוצים את אותה דמות בדיוק, אתם יכולים להיכנס לחשבון הפטריון שלי. גם פה יש קישור למטה. עכשיו אני מציירת לה את הפנים, התחלתי בצבע צהוב אוקר ברקע, שהוא היה מעורבב עם לבן, ואז הוספתי צהוב אוקר מעל במקומות היו קצת יותר קי. את הרקע צבעתי אותו בצבע לבן. עבדתי פה רטוב על רטוב, זאת אומרת התחלתי עם הלבן והוספתי מעט מעט כחול מעל. כי אני רוצה שהרקע יהיה בצבע תכלת, ואז עשיתי את זה מהר, לבן, ואז כחול מעל. ועכשיו אני לוקחת גם כן מכחול פילברט, שהוא קצת יותר גדול מהקודם. ולוקחת לי קצת מהחום, וקצת מהצהוב אוקר. ויוצרת את השיער שלה עם מספר משיכות מכחול. אתם רואים, אני לא עושה את זה עם הרבה משיכות מכחול, אני פשוט יוצרת את השיער עם משיכות מכחול שהם, המשיכות מכחול עצמם יצרו לי את הצורה של השיער, ככה זה נראה. משם אני ממשיכה הלאה, יש לי את אותו צבע כחול שהשתמשתי בו לרקע, כחול פריימרי, הכחול הרגיל. יש לי פה מכחול דק. ואני עוברת על קווי המתאר שלה, של הפנים וגם כן קצת של השיער. אני לא מכסה כמובן את כל השיער, אני רוצה שהחום מלמטה ייראה, וגם משיכות המכחול שעשיתי מקודם שיראו אותה. אבל אני יוצרת לה ככה מסגרת לשיער, מסגרת לפנים. למי שלא מכיר, קוראים לי ורד, ויש לי עוד חשבון גדול ביוטיוב עם אותו שם, Easy Painting ורד. אם אתם אוהבים את הסרטונים, אני אשמח אם תירשמו לערוץ, אשמח אם תשתפו אותם. תודה רבה לכם. אז פה אני ממשיכה עם המכחול הדק שלי, עם צבע כחול. מכיוון שהכחול הוא מתערבב אפילו קצת עם החום שמתחת, אז הוא יוצר גוון קצת יותר כהה, וזה גם מצוין, אני רוצה את זה ככה. זה אפילו יוצר קצת גוון ירקרק, כי יש לי גם את הצהוב מלמטה, את האוקר. אז הנה ככה זה נראה. אני לא מערבבת את הכחול לתוך החום, אלא אני צובעת אותו מעל. ממשיכה עם קווי המתאר של הגוף, עם אותו כחול, כחול פריימרי, ומכחול דק. תוסיפו מעט מים, שיהיה לכם קצת יותר נוח למרוח את זה. עכשיו יש לי פה מכחול פילברט שהוא יותר גדול מהקודם, ואני מוסיפה עם כחול מספר פסים לחולצה שלה, קצת לצור אשליה של כפלים, גם כן פה לא יותר מדי, אתם רואים זה ממש מספר משיכות מכחול, הן מספיקות לי כבר. מוסיפה לה קצת צל, הצל יהיה בכחול הזה, מתחת לשיער. ומקעה מעט את החלק של הפנים שקרוב לרקע.
אני מכה עכשיו גם את הצד השמאלי שלה, של הרקע, ממש מעט, החלק שקרוב לפנים שלה, לא את כל הרקע. ועכשיו עם אותו מכחול דק שהיה לי מקודם, אני מוסיפה למעט כמה קצוות שיער וצבע חום, אני לוקח את החום שלי. ומכה אותה מעט עם כחול. עכשיו יש לי את מכחול הפילברט שלי הבינוני, ואני ממלא אותו בצבע לבן, זאת אומרת אני תובלת אותו בצבע לבן, ובזמן שיש לי הרבה צבע על המכחול פחות או יותר, אז אני תופחת על השיער ויוצרת צורה של פרחים בעצם. הפרחים הם רחוקים אחד מהשני, הם לא צמודים יותר מדי. אני רוצה שיראו לי את הרקע מאחורה, אני רוצה שיראו את השיער, עושה את זה עם לבן ואז עושה את זה גם עם צבע אדום. פשוט תופחת בכלילות בחלק הימני של הראש שלה. מוסיפה עוד מספר גוונים בהירים לשיער, שזה בצבע לבן ובצבע צהוב אוקר. אני מערבבת אותם ביחד ואז מוסיפה לה מעט גוונים בהירים בשיער, זה לא לבן נטו. ועם צבע כחול מכה קצת, אחד שאני חושבת שצריך להגות מעט, אז אני מכה את זה עם קצת כחול. פה אני מעבירה לה את החלק הימני של החולצה עם צבע לבן. יש לי פה את מכחול הפילברט שלי הגדול. וקצת עוברת עם לבן, הלבן שלי די שקוף ודי יבש אפילו, ככה שרואים את החלק התחתון שציירתי מלפני כן מתחת. קצת לבן הפנים, עבירה לטיפונת את הפנים, מוסיפה כמה גוונים של אור עם לבן נטו. עכשיו עברתי את הקצוות של הציור, את הפינות, בצבע לבן, ואז לקחתי לי צלחת ויצרתי לי מסגרת בעצם מסביב לדמות שלה. אני לא עשיתי את זה בצורה מושלמת, אני עשיתי את זה בצורה ביד חופשית, ולכן זה גם לא נראה מושלם בסוף. אבל זה בעצם מה שרציתי, זאת אומרת לא רציתי עכשיו לעשות דבר גרפי מדי. אם אתם רוצים לעשות את זה בצורה מושלמת, אז תצרו לכם או תדפיסו לכם את המסגרת מראש ואז תעתיקו אותה. אני עשיתי את זה פשוט עם צלחת מנייר, סרגל ולפי העין. אז זו החלטה שלכם. כל מה שלא שייך אליה אני הוספתי לבן מסביב, ככה כיסיתי את זה בלבן וחזרתי למסגרת שלי. התחלתי עם צבע צהוב, עם הצהוב אוקר, שהשתמשתי בו גם בהתחלה, וככה בניתי את המסגרת. אתם יכולים לראות את כל התהליך, קודם בצהוב, ואז הוספתי כחולים ולבנים, זה אותם צבעים שהשתמשנו בהם בפנים שלה.
פה הוספתי לה איתורים בכחול, וכמו שאתם רואים, זה ביד חופשית, הם לא 100% שווים, לא 100% סימטרים, אבל זה מה שרציתי לעשות, אז כמובן אתם יכולים לעשות את זה אחרת. והשתמשתי בכחול שלי, כחול, ואחר כך בהמשך בלבן. פה אני משתמשת בטוש שנקרא פוסקה, שזה טוש אקרילי עם צבע לבן בפנים, והוא מאוד נוח לעשות כל מיני איתורים ודברים דקים שאפשר לעשות. אם אתם לא רוצים להשתמש במכחול דק, אתם יכולים גם להשתמש במכחול דק עם צבע לבן. אני מאוד ממליצה על הטוש הזה, אתם יכולים לקנות איזה חברה שבא לכם כמובן, שלי של חברת פוסקה. ואני מוסיפה לי פה מספר איתורים, ככה לפי העין, ביד חופשית. ואתם רואים כל הצבעים משתלבים בהרמוניה אחד עם השני, כי הצבעים של המסגרת זה ממש הצבעים שהשתמשנו לצייר את הפורטרי של האישה. עכשיו אני מכה את הקצוות של את החלק החיצוני של המסגרת כדי לתת לה מין סוג של עוד נפח פשוט, שזה יראה קצת כמו צל מסביב למסגרת. אז אני מוסיפה את הכחול שלי מסביב עם מכחול דק. שלי מוכן, אני חותמת את השם, מסתכלת עליו, נהנית ממנו. תודה שהייתם פה. אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח אם תירשמו לערוץ, תשאירו לי הודעות, תעשו לי לייקים. תודה רבה לכם. ביי ביי.